עוד קטע בהקשר לזה. הוא אומר, אל תזהה את עצמך עם רעיון. אם אתה יודע את עצמך, אינך צריך לומר זאת. טובה מכל היא הרגשה הפשוטה אני הווה. דבוק בה בסבלנות. כאן הסבלנות היא חוכמה. אל תחשוב על כישלון. במשימה הזאת אי אפשר להיכשל. אל תזהה את עצמך עם רעיון. אינך צריך לומר זאת, שאתה עצמך, או אני הוויה שלא משתנה, טובה מכל היא הרגשה פשוטה, אני הווה. דבוק בה בסבלנות. כאן הסבלנות היא חוכמה. אל תחשוב על כישלון. במשימה הזאת אי אפשר להיכשל. זה עם מישהו כבר? יש אצל מישהו כבר הבלחה, הבזק של עצמך, ידיעה עצמית. אבל אי אפשר לדבוק במשהו שאתה, אין ידיעה עצמית. אז אם אין ידיעה עצמית, והיא לא ברורה, תדבקו בריכוז. תדבקו בחקירה. תדבקו בלהתיר את האשליה. בגלל שהאשליה היא לא אמיתית, כשחוקרים אותה, מה קורה לה? כן, היא מתפוגגת. אם היא הייתה האמת, היא הייתה נשארת. רק תשימו לב שכשמופיעה המחשבה ואתם שואלים שאלה אם המחשבה היא אמיתית, כבר היא נעלמה. אז איך יכול להיות שהיא אמת? והאמת זה אומר תמיד נמצא, תמיד קיים. זה כמו גל, נכון? אם הגל לא היה האוקיינוס בפני עצמו, הוא לא היה נעלם. אז ברגע שחוקרים ושואלים שאלה, השאלה הקודמת שנחקרת, או המחשבה הקודמת שנחקרת, כבר נעלמה. אז לא יכול להיות שזה האמת. כי אז כל האוקיינוס היה נעלם. זה אומר, תחושת הקיום, תחושת עצמך, הייתה מתפוגגת, נעלמת. כשבאה מחשבה חדשה, יש גם לך, לא? קשור, האם זו האמת? זה פעם ראשונה. למחשבה הזאת. לא, זה פעם ראשונה שהמחשבה מופיעה לה. בלי, רק הזיכרון יוצר אשליה של רצף. לא? רק אם את נשארת בחקירה עצמה, זה לא שוב פעם. שוב פעם התגנבה עוד איזה רעיון של תסכול. בחקירה, היא פשוט התגנב שם ולא חקרו גם את זה. רק אם מישהו שקוע בחקירה, אין לו את הרעיון הזה שוב פעם ועוד פעם ולמה ואיך זה חוזר ודי כבר. זה בגלל שיש הזדהות עם הזיכרון. אז בעצם מה שאנחנו חושבים שזה מחשבות חזרתיות, בעצם אין לך הוכחה לזה חוץ מלחשוב על זה. חוץ מלצדק את זה, לתרץ את זה, על ידי סיפור סביב זה, אין לך הוכחה. זאת אומרת, זה שאם יש נגיד מחשבה שחוזרת, לא יודע, אני ביקורתית. משהו. אני מתחיל להתפתח סיפור על זה. מה שאתה אומר, שזה מבוסס על זיכרון או על חוויות שכבר יצברו, ובעצם אני מלבישה על זה את הסיפור. אני ביקורתי, מי אני בלי המחשבה הזאת? או מי שאני ביקורתי, האם זאת האמת? השקט הוא ביקורתי, האם זאת האמת?
גם עוד רעיון שהמחשבה אומר, אני לא עקבי. אין לי אורך רוח. תבדקו מי מאמין למחשבה הזו. אין לי סבלנות. מי מאמין לזה? מי זה אותו אחד? האם זה אני? זה חקירה, רבותיי. אין מה לעשות. זה... אני נותן דוגמה להמחיש את ה... איך החקירה לא משאירה שום מקום. היא כלום, היא לא משאירה, לא משנה מה תביאו, איזה מחשבה, באין החקירה, פוגג, מפוגג, במיס הכל. אולי האמת היא גם כזו. איך אני יודע שהאמת היא קבועה? אז אם אין את הידיעה והחוויה הישירה, אז תבחן ותחקור את החולף, את מה שאתה חושב שאתה יודע, וזה יתגלה לבד בתוכך. בגלל זה פה הוא אמר, אל תחשוב על כישלון, במשימה הזאת אי אפשר להיכשל. וכשאנשים היו שואלים אותו את השאלה הזאת, מה הוא היה אומר להם? תבטח בי. תבטח בי, תבטח במה שהנאורים אלפי שנים מצביעים. תהיה רציני, מספיק עד שזה יגלה בתוכך, לעצמך, בעצמך. אתה לא צריך אף אחד בשביל לדעת את עצמך שאתה בעצם לעולם לא בתזוזה ולא משתנה, זה כבר אתה. תסיר את כל הרעיונות, כולל את הספק הזה, ואתה תדע את עצמך ומה באמת זה. אולי גם... אז הוא אומר, התבונן במחשבותיך כפי שמביטים בתנועה ברחוב. אנשים באים והולכים. אתה מודע לכך, אך אינך מגיב. זה מאוד מהותי. אם אתם מסתכלים, הרי מאיפה אתם מביטים על התנועה? מנקודת המבט של עצמכם, נכון? רק ברגע שמגיבים למחשבה, יש שם הזדהות. זה שמסתכל לא מגיב. הוא רואה, כמו שעיניים רואות את החפצים של העולם. העין לא משתנה, היא לא נהיית קטנה, גדולה, צהובה, ירוקה, לפי מה שהחפץ, נכון? היא נשארת, לא משתנה. בגלל זה ב-seer in the scene, בתופס והנתפס, הוא בא ומסביר, החפץ נתפס על ידי העין, והעין היא זאת שתופסת את החפץ. ואז הוא הולך באנלוגיה, העין נתפסת על ידי התודעה, והתודעה היא זאת שתופסת את העין. התודעה והמצבים שלה, שאנחנו יכולים להגיד שיש לה שלושה מצבים. מצב שהיא בהירה, מצב של קהות, ומצב של אקטיבי. כן? והיא משתנה במצבים האלה, שהם הגדירו את המצבים האלה, זה סאטוויק, תמאסיק ורג'אסיק. שסאטוויק זה קלריטי, תמאסיק זה ויילינג, כיסוי, ורג'אסיק זה אקטיביטי, התודעה מאוד אקטיבית. כן? ברגע לרגע היא יכולה להשתנות. מה שקורה, ההזדהות השגויה יושבת על הכיסוי ועל האקטיביות. לא בתודעה, בתודעה בהירה אין כיסוי, אין הזדהות. אוקיי? אז אם נחזור, הוא אומר, התבונן במחשבותיך כפי שמביטים בתנועה ברחוב, אנשים באים והולכים, אתה מודע לכך, אך אינך מגיב.
בתחילה זה לא קל, אחרי תרגול מועט, תיווכח שדעתך מסוגלת לתפקד ברמות רבות בו זמנית, וביכולתך להיות מודע לכולם. אם יש לך מניע אישי ברמה מסוימת, תשומת לבך נתקעת שם ואינך מודע לכל הרמות האחרות. זאת אומרת, בו זמנית התודעה יכולה להיות גם בהירה, וגם, נגיד, אקטיבית או... אני אשאיר לך להתבונן על זה, רק מה שיש לזהות כן. אם יש לך מניע אישי ברמה מסוימת, תשומת ליבך נתקעת שם ואינך מודע לכל הרמות האחרות. כל התשומת לב נתקעת, אני בתוך הסיפור, אני כבר השחקן שם, נכון? אני תמונה מנטלית, כמו בחלום, שמתחיל להיות בתוך הסרט שעכשיו אנחנו... שהתודעה יצרה. כן? יש משחק של במאי, של איך הם? במאי, שחקן ו... ופרודוסר ומפיק. תשימו לב שיש פה משחק. ברגע שאני השחקן בתוך התסריט כבר, אז כל התשומת לב אני שם כי אני מתעניין בזה. נכון? זה אומר אני כל כולי בזה, אני בתפקיד עכשיו. לקחתי את התפקיד, אני השחקן, כבר יש תפקיד. יש תסריט. כן, התסריט. ויש את הבמאי, דואג ש... זה לפי התסריט עובד. בסדר? אז ברגע שיש מניע אישי, תשומת לבך נתקעת שם ואינך מודע לכל הרמות האחרות. זה כל אחד יכול לזהות בתוכו ולחוות. ואז הוא ממשיך. אך גם אז העבודה ברמות האחרות, הלא מודעות, נמשכת מחוץ לשדה התודעה. אל תיאבק בזיכרונות ובמחשבות, נסה רק לכלול בשדה תשומת לבך את השאלות האחרות החשובות יותר, כגון מי אני? איך קרה שנולדתי? מאין צץ היקום שמסביבי? מה ממשי ומה הרעי? אף זיכרון לא יתמיד אם תאבד בו עניין. תשימו לב שרוב האנשים, גם אנשים שהם יותר מתבגרים, או הם מנציחים את זיכרונותיהם, או למישהו אחר, או לעצמם, או הם מתחילים לדבר על ההורים שלהם. אמא שלי בשלה ככה, סבא שלי היה ככה, מי זה מעניין? מי מעניין התמונות המתארית? למה זה קשור לגיל? כי כאילו לא קוראים פחות דברים חדשים פה? תקועים בעבר. כאילו חיים ועכשיו, כאן ועכשיו, ואז... לא נוכחים. חיים בבית קברות, מנציחים, זה התניה, זה לא איזה משהו, זה אוניברסלי. תשימו לב, אנשים מעניינים, כי אם תסתכלו ותקשיבו, זה... הם גם כותבים את השיחומות שלהם, לא רק מדברים על... אם אין עם מי לדבר, אז כותבים את זה. היום כבר מצלמים, מעלים ליוטיוב, עושים סרט, סרט משפחתי. לא משנה, אני רק מצביע על ההתניה של לשים לב, איך הוא אמר. אף זיכרון לא יתמיד אם תאבד בו עניין. גם המחשבות, הסיפורים לא יתמידו אם תאבדו בהם עניין. כשחוקרים אותם, אתם מאבדים בהם עניין. זה מה שאנשים לא מבינים, אנשים אומרים, אם אני חוקר את המחשבות, אני מתעניין בהם. לא, ברגע שאתה באמת חוקר אותם, אתה איבדת העניין בהם. הרי כשאני לא, אני לא חוקר את המחשבות שאני מתעניין בהם. נכון? זה נרחמתי. אני שקוע גם בהם. כשאני חוקר אותם, איבדתי עניין בהם. בגלל זה אני חוקר אותם. ואז ביום-יום אתם יכולים להסתכל בתוככם, איפה אתם עדיין מתעניינים ואיזה מחשבות. זה הרצינות, אנחנו חוזרים עוד פעם לרצינות. אז
בלי הלקאה עצמית. תראו, הכנות היא מאוד חשובה, כי כשאתה כנה איפה אתה לא רציני, אתה נהפך להיות רציני מול זה. אז אם יש באמת מחשבות שעדיין אנחנו מתעניינים ויש מושקעים שם. אז אתם משמרים, ככה משמרים אותם. לא, אבל אז אני לא ממש, כאילו אני יכולה לחקור אותם, אבל אני עדיין, עדיין יש שם משהו חי. רק שיתפתי והוא משתף אותו דבר, הוא אומר, גם אז העבודה קורית ברמות אחרות, שאת לא יודעת. כשאנשים חוקרים, אתם חושבים שאתם חוקרים איזה משהו מסוים, זה יכול לעבוד במקום יותר עמוק. ופתאום אתם מזהים שאם קודם זה יפעיל אתכם בכלל כלום. אבל אז משהו יותר עמוק מעולה. אולי. אולי. אני לא יודע. אני זותרת. אני לא יודע. בגלל שזה עלה בעבר, זה לא אומר שזה יעלה אי פעם. לגבי העתיד, יש להפנים גם את זה מאוד, שמכיוון שהעתיד הוא, אני רק מדמיין אותו, הוא לא ידוע, הלא נודע, הוא לעולם לא יהיה ידוע. באנגלית זה, the future is unknown, it will never be known. אז גם תשימו לב בשפה, לפעמים אנשים, או הם אומרים, אני כל הזמן מגיב לזה, אז מה אתה או בעצם אומר? אני אמשיך גם להגיב לזה. במקום לזאת, אני הגבתי לזה. עכשיו אני רק רואה את זה כמו שזה. או עכשיו אני ראיתי תגובתיות לזה. רק זה אומר שזה נגמר. ככל שאתם תהיו יותר עם התשומת לב במופשט, אתם תעזבו את התחושות של הגוף. זה אומר, כשאני רואה שהייתה תגובתיות, אני כבר רואה שזה נגמר, לא? רק אם אני חוזר לתחושה, אני אומר, הנה. זה ההוכחה שזה ממשיך. זה עוד רעיון לגבי התחושה עכשיו. אין חדות בין מחשבה לתחושה, נכון? כי אם אני רואה שהייתה תגובתיות, זה אומר, היא נגמרה. אם אני חוזר לתחושה פיזית, היא תמיד מאחרת באיחור, נכון? אז אני אומר, הנה, זה לא נגמר, אני עדיין נגמר. גם כשאתה רואה את הפגם, עדיין אתה יכול לחוש את התחושה הפיזית, כן. לראות שאתה כבר רואה שזה פגם במחשבה, כבר אין את זה. העניין הוא שאם התשומת לב תהיה במופשט, אז אחד הדברים שאותו אדם שהייתי במחיצתו שיתף, הוא אמר, איך הוא אמר? Leave the body alone. זה פשוט, הוא שיתף ידע איך להתמקד במופשט ועצמך, מופשט ועצמך. Leave the body alone. הרי גם כשאתה חושב it's the body, זה התמונה המנטלית of the body. אין כפית. אין כפית. אין כפית. במטריקס, בסרט של המטריקס, הוא קופץ כפית, הוא אומר לו, איך אתה עושה את זה? אז הילד אומר לו, אין כפית.